אני נולדתי בירושלים לפני בערך 55 שנה ולמדתי בישיבת פונוביץ' בבני ברק, ובגיל 18 בערך עליתי לארצות, נסעתי לארצות הברית, וכשהגעתי לניו יורק, בכניסה לניו יורק שאלו אותי במיגריישן, לאיפה אתה הולך, מה אתה עושה? אז לא ידעתי איך לענות באנגלית, עניתי להם בעברית, אז לא הבינו אותי, אמרו לי יש לך כתובת, you have an address where to go, לא ידעתי איך לענות להם אפילו, כי לא דיברתי אפילו מילה אחת באנגלית. ואז החזירו אותי למטוס, אמרו אחד לא מדבר אנגלית, אין לו כתובת איפה ללכת, ואז ידוע, היה סיפורים שבזמנים האלה, מי שלא מדבר, אין לו כתובת וגם לא מדבר את השפה טוב או בכלל, אז יש סיכוי שיחזירו אותו לישראל. באמת החזירו אותי לכיוון ישראל, שמו אותי במטוס, אתה חוזר לארץ. במטוס הייתי מאוד מאוד עצוב. אבא שלי עליו השלום לימד אותנו משהו בחיים ואמר, מי שיש לו בעיה או איזה צרה, יפשפש במעשיו, יראה איזה אבון הוא עשה, מה הוא עשה, איזה עבירה הוא עשה. באותו רגע אני התחלתי להרער בתוך הראש שלי, מה עשיתי, איפה, מה הביא לי את האבון הזה, למה נגרם לי הצער הגדול הזה, שאני בחור לבד, בלי אבא, בלי אמא, בלי הורים, בלי אף אחד, מגיע לארצות הברית, להתחיל את החיים שלי, ולא מקבלים אותי בפנים, וזה היה לי צער גדול מאוד מאוד, וכמעט אני בוחר, ואני אמרתי, אולי אני, העבירה שאני עשיתי, שיש פה איזה רבי בארצות הברית, שקוראים לו הרבי מלובביץ', ככה אז הכרתי. ובישיבה, כשהיו מזכירים את השם שלו, אז היו אומרים הרבי, היו צוחקים, והיו מדברים עליו רע, ולא טוב, ונגדו. אז אני לא הייתי מדבר רע, אבל הייתי שותק. כשהייתי שומע אותו, הייתי שותק. ולמה הייתי שותק? הייתי שותק בגלל שהאבא שלי במרוקו למד באוצר התורה, למדו כל המשפחה של ההורים שלי, ושל האימא ושל האבא במרוקו למדו באוצר התורה, בישיבות של חב"ד, למדו בישיבות, התחנכו על ידי רבני חב"ד, שליחי חב"ד של הרבי. אז הייתי שותק, אמרתי, הייתי אומר לעצמי, מה, אל תתערב, אל תגיד לא טוב, אל תגיד רע. אבל ידוע ששתיקה זה גם דבר חמור, שעם ישראל נענש בחטא העגל, נענשו הרבה הרבה אנשים נוספים, שבגלל ששתקו, שלא מיחו. אני לא מחיתי, הייתי שומע בגנותו של הרבי, ולא הייתי מוחה, הייתי שותק. אז גם כשהייתי ספרדי בישיבה, היחיד ספרדי, וכולם היו אשכנזים, אני הייתי היחיד מתוך 2,500 בחורים, אולי 2 ספרדים, 3 ספרדים היו בכל הישיבה. אז לא רציתי שיקימו עליי איזה סקנדל או משהו כזה. אז כשהייתי יושב במטוס, הייתי בצער גדול. ואמרתי, כנראה שציערתי את הרבי, ובגלל שציערתי, דיברתי ככה על הרבי, הנה עכשיו קיבלתי את האבון, כמו שאבא היה אומר, הנה בגלל זה עכשיו אני לא נכנס לאמריקה, ואני חוזר לישראל. אמרתי, אם אי פעם, בעזרת השם, אני אצליח להיכנס לאמריקה בחזרה, אני אחזור, אצליח להיכנס לאמריקה, אני אלך לרבי לבקש ממנו מחילה, ששמעתי עליו לשון הרע. סליחה, לבקש ממנו סליחה, ששמעתי ולא הגבתי. טוב? איך שאני עוד הם מסתוללים בראש, עוד שאני במחשבה, באמצע המחשבה הזאת, ככה לקראת הסוף, חושב ללכת לרבי, פתאום נכנס מישהו למטוס אמריקאי ואומר, "Who is Mr. Vanunu?" ככה הייתי, כבר התחילו אנשים להיכנס, לנסוע לכיוון הארץ. "מי זה Mr. Vanunu?" לא שמעתי, הודיעו ברמקול, "Vanunu, יעקב יוסף, Vanunu, come here." אני שמעתי את השם שלי, לקחתי מיד את התיק שלי, והתחלתי לרוץ לכיוון הכניסה. אמרתי, מה קרה? אמרתי, אתה יכול להיכנס לארצות הברית. הביא לי מכתב ביד, אתה יכול להיכנס לארצות הברית. היה לי כל כך שמחה. אמרתי, זה ודאי, ודאי, בזכות שאני ככה הרערתי וחשבתי שאני אבקש סליחה מהרבי. עכשיו אני הולך לרבי. מהמטוס היה 7 בבוקר כבר, 8 בבוקר. היו מגיעות טיסות ב6 בבוקר לניו יורק מהארץ. אני מהמטוס כבר 8 בבוקר נסעתי לכיוון הרבי. שאלתי מישהו איך מגיעים לרבי, ראיתי בן אדם, חב"ד, וזה בשדה תעופה. רצתי לכיוון הרבי, נסעתי. אמר לי, הרבי לא מקבל, אי אפשר לקבל, זה יום חמישי, זה היה יום רביעי, יום חמישי, לא זוכר זה היה. טוב, נסעתי לכיוון הרבי, הגעתי לרבי, אני רוצה להיכנס לבית, אמרו לי, לא נמצא, הרבי לא נמצא, אי אפשר להיכנס, זה לא ככה נכנסים. והבנתי שזה מאוד קשה ככה. טוב, אז אמרתי, מישהו אמר, תשמע, אתה רואה שם אנשים עומדים בפתח הזה? יש פתח ככה מהרחוב הראשי, עומדים המון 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 אנשים. אמר לי, הרבי כנראה מגיע בשעה
תשע, שמונה וחצי, שמונה, לא זוכר איזה שעה, אמרתי, שמה, הוא יגיע עד שעה תשע, תשע, עשר, משהו, חכה שם, אתה תראה אותו. טוב, אני חיכיתי עם המזוודה, ככה בחוץ, מחכה, מחכה, הרבי מגיע. כולם צועקים, הנה, הנה הרבי, הנה הרבי, הנה הרבי מגיע. אז כולם מסתכלים, ואף אחד לא יכול לעצור אותו, הוא ממשיך, הוא אומר, שלום לכולם, בוקר טוב, בוקר טוב. הוא ככה ממשיך, ואני רואה אותו עם שקית, עם שקית כזו של נייר ביד. אז הוא עצר לפני הכניסה לדלת, ואני התביישתי, ולא ידעתי מה לעשות, אני לדבר איתו, איך, לא יוצא לי מילים. הרבי מסתכל עליי, אומר לי, זונטק, יום ראשון, סנדי, לא הבנתי. אז מישהו היה לידי, אומר, הרבי אמר שביום ראשון תבוא לקבל דולר ביום ראשון. אמר, זונטק, יום ראשון. טוב, בסדר, לא הבנתי, אי אפשר לדבר עם הרבי, זה קשה. הרבי הלך, אני נכנסתי יום ראשון, עמדתי בתור לקבל דולר אצל הרבי, אמרו פה מקבלים דולר. טוב, אני עומד בתור, אחרי זמן, הרבה זמן, אני מגיע התור שלי, אני מקבל דולר מהרבי. לפני שאני מקבל את הדולר מהרבי, הרבי מסתכל עליי, אומר לי, מה חולך? אל תדאג, הכל בסדר, איך אתה מרגיש? אתה מרגיש טוב? ככה, בעברית. אמרתי, כן, אני באתי לבקש מה... אומר, לא צריך, הכל בסדר. אתה מרגיש טוב, נכנסת אליי, אומר, הכל בסדר, אתה פה. הכל... תבוא יום ראשון הבא גם. ביום ראשון הבא באתי עוד פעם לקבל מנו דולר, אמר, אתה יעקב יוסף? אפילו לא אמרתי לו את השם שלי בפעם הראשונה. גם לא אמרתי לו מה השם, הוא לא שאל את השם שלי, הוא לא שאל מאיפה אני, מה אתה עושה פה. תבוא יום ראשון הבא. ביום ראשון אחרי זה שהיא, אתה יעקב יוסף? אמרתי, כן. אתה לי עוד פעם דולר, אומר לי, הצלחה רבה, תצליח, כל אשר תפנה תשכיל ותצליח. ומאותו יום התחיל להיות לי ברכה מאוד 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 גדולה, דרך אגב, הגעתי לאושר גדול מאוד מאוד. הייתי אחד העשירים הגדולים בירושלים, ברוך השם, אחרי הרבה שנים שחזרתי, אבל היה לי ברכה מהברכה של הרבי, ברוך השם. תודה, תודה.